דרך אגב, הדבר הזה קיים במדינה מערבית מאוד מאוד מתקדמת, וזה איסלנד. באיסלנד אין שם משפחה, הוא שם האב שלך, פלוס סון או דוטיר, סון לבן, דוטיר לבת, והבן הבא שלך כבר לא ייקרא, אם אתה יעקובסון, כי האב שלך קראו יעקב, אבל לך קוראים נגיד אה, אריק, הבן שלך, שם המשפחה שלו היה אריקסון ולא יעקובסון. Mm -hmm. כן, ברור. ויש שם אפילו מלחמה, שזה למה שהבנות צריכות לקרוא את השם האם, אבל ככה זה עובד, והם לא מתכוונים לשנות את זה. יש משהו, איזו מדינה בעולם שיש לה משהו אחר חוץ מזה, שמות משפחה, איזו מדיניות אחרת, או שבגדול כל העולם פחות או יותר אותו דבר? Uh, אני חושב ש... Uh, זאת אומרת, אני, א', לא תחקרתי את כל העולם, okay. אני לא רוצה סלב. להגיד דברים שסתם לשלוף, אבל ככל הידוע לי, בארצות המזרח אסיה, שם המשפחה מתחיל את השם. ולכן יש לנו שושלת קים, כולם מתחילים עם קים, וכל אחד מקבל את השם הפרטי כתוספת לשם המשפחה. Okay.